ישראל ופתרונם ימצאו במסגרת הריבונות הפלסטינית. הוא לא עשה לי תשובה אמיתית. אבל אחרי כמה חודשים או שנים הוא התראיין בערוץ 2 והוא אמר שהוא יודע שהוא לא יחזור לצפת. אז הוא אמר, אני כבר לא אחזור לצפת, אבל אני לא יכול להכריח את הפלסטינית לחלום. אתה יודע למה הם לא מסוגלים להגיד את זה מאותה סיבה שרוב הח"כים של הליכוד, אולי חוץ ממך ועוד כמה, צריכים כל הזמן, מירי רגב, להיות קיצוניים ומתלהמים הרבה יותר מהדעות שלהם, כי מתפקדי הליכוד, בניגוד למצביעי הליכוד, ימניים מאוד. אז הקהל הפלסטיני זה קהל אחר, זה גם לא אותה תרבות, וזה לא אותה תפיסה, ואין מה לעשות, אי אפשר להגיד להם את הדבר הזה. אוקיי, אז בכל מקרה זה הוויתור העמוק שנדרש מהם, ובלעדיו לעולם לא יהיה הסכם, ואיתו יש סיכוי טוב להגיע לזה. ומה הוויתור העמוק שמדרש מאיתנו, שבלעדיו לעולם לא יהיה הסכם? אני חושב שהוויתור הזה בא לי לביטוי בנאום בר אילן, ראש הממשלה לראשונה שמנהיג מן המחנה הלאומי.